עכשיו נעבור לתמונות יער 1986, נכתב באופן מפתיע מאוד ב-1986 על ידי ריינרד וולשינר, זה מלחין פרופסור לקומפוזיציה בוויימאר בגרמניה, ופגשתי אותו באמצעות האינטרנט בעצם. כשהייתי בארצות הברית חיפשתי יצירה, כל מיני יצירות שיש בהן קונטרבאס, ומצאתי שלישייה שלו מאוד מעניינת לערבוב צ'לו וקונטרבאס. ומאוחר יותר הוא הפנה אותי ליצירה הזאת. בעצם זה קצת הטרנד של הטרנד הירוק שיש אותו היום, תמונות יער. הוא חיבר את זה באמת בדרום גרמניה, והוא ישב כמה ימים בתוך היער וחיבר את היצירה. אני חושב שיש פה איזה מיני דרמה עם כל מיני זאבים וצללים ודברים מהסוג הזה. חדי האוזן או הסנטרנים שבינינו ישמעו ציטוט מתמונות יער של שומן, מהמחזור לפסנתר. אז תמונות יער של ריינרד וולשינר.